ספורט ברשת, בחסות רכב גליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב גליל, ברקת שבע חיפה, פרטים נוספים באתר גליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו, בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. ערב טוב לכם, אנחנו בספורט ברשת, הורים שודרת לכם באמצעות כמובן תא האינטרנט והאפליקציה של רדיו חיפה ובפייסבוק לייב ודף הפייסבוק ספורט ברשת. ואנחנו נהיה אתכם עד השעה 6 כמובן באולפן, עורך הדין שחר גרינברג שבא עצבני, הוא אמר לי מת פה, אני מגיע עצבני לאולפן. אתה מסוגל את עצבני שחר? סוכנו של וציק, סוכנו של חפצ'י, סוכנו של פלקוצ'נקו. עצבני בדרך שלי. כן? אבל כן, כן, כי שמעתי את הדברים שנאמרו פה אתמול, קראתי היום את את כל הכתבות באתרי האינטרנט, וכן, יש לי להעיר כמה הערות. כמה הערות, טוב, אז זה בהמשך, ואיתנו כמובן גם ניסן קיינס, מעיינים ניסן. מצוין. אתה חוגג היום, אתה חוגג, אתה פלייאוף העליון. ממש לא. יאקה לשחר מבקש מסכנים כבר. אני הראשון שאמרתי והותקפתי בתקשורת, גם על ידי אוהדים וגם על ידי עיתונאים, שאמרתי שהפלייאוף העליון הוא מלכודת הדבש של מכבי חיפה. בגלל הפלייאוף העליון, בגלל השנים האחרונות, לא עשו פה בדק בית. אני רואה בכל מיני מקומות, ישנם כאלה שאמרו שהם לא רוצים את הפלייאוף העליון. נכון, אני לא אמרתי שאני לא רוצה את הפלייאוף העליון. אמרתי, לא דיבר איתך על זה כבר? אמרתי, ניסן, מה? אני יכול להגיד לך שהרבה קודקודים בצמרת הזאת של מכבי חיפה הסכימו עם הגישה שלי, זה לא שמוכנים לוותר על הפלייאוף העליון, אבל הסכימו שבגלל הפלייאוף העליון וההזדנבויות על הפלייאוף העליון בשנים האחרונות והזכייה בגביע המדינה, לא נעשה בדק בית שמכבי חיפה הייתה צריכה לעשות אותו בשנים האחרונות, ולכן זה הטלאי על טלאי, הטלאי על טלאי, הרי כולנו יודעים שעם הגביע הנחשף הזה, בעונה שעברה, מכבי חיפה לא הייתה זוכה בו, רוני לוי לא היה מתחיל ולבנות את העונה, ורוב השחקנים שהשלד הזה שזכה בגביע המדינה לא היה נשאר. הם כמולם קיבלו הערכה של החוזה בגלל השחייה בגביע, שהיא לא הייתה רלוונטית בכלל, אמרתי. אני מסכים עם ניסן ב-100%, זה אולי לא יישמע פוליטיקלי קורקט, אבל אם מכבי חיפה היו נופלים לפלייאוף התחתון, יכול מאוד להיות שאנשים שהיו צריכים לקבל קריאת השכמה, היו מקבלים אותה והדברים היו נראים אחרת. אני שמח שמכבי חיפה בפלייאוף העליון, אבל אני אומר שוב, שהיה ומכבי חיפה הייתה מוצאת את עצמה בפלייאוף התחתון, זה היה באמת נורא והיום, מכל הבחינות. נורא והיום, תכף להשתחרר. אבל נורא והיום, זה היה ילד כלכלי. נורא והיום, נורא והיום. אני מקווה שבגלל שגיא לוזון נמצא, ואני מאוד מאוד מעריך את האיש הזה מקצועית, ואני הייתי מהראשונים שצידדו להביא אותו עוד בראשית העונה ישר אחרי הפיתורים של רוני לוי, שהוא ישכיל, והוא יודע את העבודה ואת מלאכתו, והוא יתחיל לבנות את הקבוצה מהיום ולא ממחר, כי כל שחקן חופשי ושחר בתור סוכן שחקנים יודע כמה ערך של השחקנים החופשיים הוא יקר, במיוחד שמדובר בשחקנים הישראלים שההיצע הוא לא גדול, שהוא בא עם הכרטיס ביד זה כוח. אתה לא צריך להתנהל מול קבוצה במסע ומתן שחולבת ועושקת את ינקלה, אתה מגיע למסע ומתן מול השחקן ישירות ומסכם איתו, ויש שחקנים כאלו בשוק הישראלי, וצריך לשים עליהם את היד היום ולבנות את הקבוצה הזאת כמה שיותר מהר. יש יתרון בזה שגיא לוזון יודע באיזה מערך הוא הולך לשחק, באיזה שיטת משחק הוא לשחק בשנה הבאה, שזה 5-3-2, שזה אומר שלושה בלמים, וזה דברים שלא היו פה בשנים כן, האחרונות. כן, אבל אם הוא, לא יצליח, אם הוא לא יצליח לשים את היד על השחקנים המתאימים, מה יהיה עם השיטה של 5-3-2? תראה, מה שחקנים מתאימים? הוא צריך להביא עוד בלם אחד, בנוסף לקגל מחר ויולפסון, שהם הבלמים המובהקים, עוד בלם אחד הוא יצליח לשים את היד. אני קראתי היום באתרי אינטרנט שדו סנטוס כנראה רוצה לחזור חזרה לאירופה, או לצאת לאירופה ולא להמשיך לשחק בישראל. כמו שאני מכיר את הלוזונים, הם קרוב לוודא יחתימו אותו על איזה מסמך שאומר שאם הוא, לא, אם הוא יוצב את ישראל, אז אתה יודע. יכול להיות, אני לא יודע, אבל אני מקווה מאוד שאם זה יהיה דו סנטוס, אז זה יהיה מצוין. ואם טוב. לא, אז יביאו בלם אחר איכותי, ואני סומך על גיא לוזון. בשיטה של 5-3-2 המגנים, הימני והשמאלי, מקבלים. רגע, אז אם דו סנטוס היה מגיע, אז אתה אומר על שלושה, היו שלושה בלמים. שלושה בלמים. זרים. כן, בסדר גמור, להביא שני מגנים, שני מגנים איכותיים, וקשר אחורי אחד איכותי רגע, אבל בוא נאמר, רגע, שני רגע, בוא נגיד, לא אמרנו אבירם על, על הביצוע הטכני, יוני ניסה להפקה כאן באולפני רדיו חיפה, וכמובן שאנחנו צופים לשיחה את שימון אל בדידיות אחרון וויינט, אלן שימון, ערב טוב.
אהלן, ערב טוב לכם. טוב, אז תבשר לעורך הדין שחר גרינברג מה קורה עם וצק. הוא פה, בא לאולפן והוא בלחץ, כי הוא כל היום מסתכל על הטלפון. בלחץ והוא היסטרי. לא, והוא לא רואה את המספרים של מכבי חיפה. הוא לא רואה 054-5688 וכל השאר לא ברור. הוא לא רואה את המספר, הוא לא קיבל את ההודעה. מתי הוא יקבל? אני לא בטוח שהוא יקבל את ההודעה. עדיין מוקדם לדעת באמת מתי במכבי חיפה יקבלו החלטה גם לגבי וצק וגם לגבי שחקנים אחרים. אבל כמו שזה נראה כרגע, להערכתי, הסיכויים הם 50-50. 50-50 זה לא טוב, לפני כמה זמן זה היה... אבל ככה זה בכדורגל הישראלי. וצ'ק, הפתיחה שלו במכבי חיפה הייתה מצויית. כאן דאור רוב הישראל החדש. חבר'ה, אבל אתם שוכחים. שימון, שימון, אתה זוכר שהגיע לכאן גרי קגלמאכר. וצלבו אותו באופן ש... עד ששמו אותו בתפקיד שבאמת... והיום הוא כוכב. אז צריכים להבין... דווקא אהרונוביץ', אני זוכר לך שהאמין בו. נכון. נכון, אהרונוביץ' שהאמין בו. אהרונוביץ' שמעת לך למה שהוא שחקן איכותי. הנה, אתה רואה ציק מה שאתה מפעמים אותה עליי, אני זוכר. זה לא... אני גם אמרתי שמהליגה שהוא הגיע, והוא היה שחקן הרכב קבוע, הליגה השנייה בגרמניה, שהיא הרבה יותר איכותית מהליגה הראשונה שלנו, אין לי ספק שהוא חייב להיות שחקן מצוין. טוב, אז טוב, גם שולחים לך ניצן גם תודה על הכרטיסים, יש פה מאזינים שולחים לך גם תודות פה. באהבה, בכיף. סימון איסקוב, יפה. אתה יודע מה זה יפה? יפה, מעריכים. אז מי למעשה עוזב, שימון? או שאסור לדבר על זה? לא, אז עדיין מוקדם להגיד מי עוזב. ברור שיש אכזבה מלא מהשחקנים שיש לך במכבי חיפה. גם רואי קהת שחקן שמאוד מאכזב את מכבי חיפה. אבל זה עדיין מוקדם להגיד. יכול שבעונה הבאה... בוא אני, רגע, אני רוצה להגיד לך משהו. בתור רועד מכבי חיפה עכשיו, לא וצק ולא חבשי ולא סוכן ולא... אני, בתור רועד מכבי חיפה, מוכזב מכל השחקנים. מהראשון ועד האחרון. כן, אבל אתה לא... כולל הישראלים. אבל אתה לא יכול להחליף את כולם. יש כאלו שאתה יודע... מכבי חיפה רגילים להחליף. קודם כל, מכבי חיפה, אני מסכים עם גדי. כן. זה בסיטונאות. אני מחר בשנה, עזוב אותך. רגע. Welcome, thank you, welcome, ברוך הבא. גדי, אתה יודע, שאתה מתנהל בשכונתיות, אנחנו צריכים מכבי חיפה. מכבי חיפה לא שכונתית. לא. ההתנהלות המקצועית הייתה שכונתית. מי שרוצה שיגיד שלא, אני אומר שיש שכונתית. אף אחד לא אמר שמכבי חיפה שכונתית. אף אחד לא יכול להגיד את זה. מקצועית, לא המועדון, מקצועית. אם המכבי חיפה לא עבדה על הנושא של איכות, היא עבדה על הנושא של כמות. אני תמיד, ולא מעכשיו שכולם מתחילים לעבוד, אז אני תמיד טוען, מוטב לי שחקן אחד איכותי, מאשר ארבעה בינוניים, ואני אשים שלושה כמו זנתי בהרכב מהנוער. ואני לא אומר את זה מהיום, שהיום זה לא חוכמה להגיד את זה, אני שנים אומר את זה. אם אתה לא יכול לשים את היד על איכותי, ואיכות, כולנו יודעים מי זה, גם לא אני, בטוח, גם שחר, שיש לך גם ב... גדי. לא, וואי, ניר מאשים אותך, מאזין ניר, אומר, אתה סוכן שרוצה להביא שחקנים בינוניים למכבי חיפה. אני מקווה להביא שחקנים טובים, לא בינוניים, אבל אתה יודע, אני לא משחק כדורגל. אם מכבי חיפה לא יכולה להביא שחקנים כדוגמת מאור בוזגלו, ליאור רפאלו, למה לא? כי היא לא יכולה. מה, מאור בוזגלו? אתה רואה שמאור בוזגלו בבאר שבע. אתה רואה שזה מה שקורה בשנים האחרונות. מכבי חיפה לא הצליחה לשים את היד בשנים האחרונות על ישראלים טובים. לא הצליחה, עובדתית. שימון, מה הם צריכים? מה מכבי חיפה? איזה שחקנים ישראלים היא מסמנת לעצמה לעונה הבאה? אבל העונה הזאת, בוא נדבר, העונה הזאת יש כרטיס לאירופה, אפשר להיאבק עליו, צריך כל האישה אמר. לא אפשר, חייבים. כן? כן, אבל... העונה בשבוע שעבר שאמרתי את זה לאגלי פה באולפן, רק אמר לי, וואלה, אתה צודק. תגיד לי, ואם תעשה כרטיס לאירופה ותראה ותבנה אותו קבוצה כמו שהייתה בעונה שעברה, מה זה ייתן? לפני הכרטיס לאירופה, מכבי חיפה צריכה לבנות קבוצה לעונה הבאה. זה מה שמעניין את האוהדים, את אלו שרוצים לקנות מינוי לעונה הבאה, והם רוצים להגדיל את הכמות של המינויים, לא להקטין אותה. אני לא שואף לבינוניות. אני בעסק שלי תמיד שואף למצוינות, לגדול יותר. מכבי חיפה לא צריכה למכור 17-18, צריכה למכור 22. ואיך היא תעשה את זה? רק על ידי זה שהקהל... לא שחקנים חדשים. לא דור אבו חצרה ומתן אוחיון, די עם הבינוניות. או בוזגלו, או רפאלוב, או חמד, או בירם, או אלמוג כהן, רק שחקנים. אתה רואה את אלמוג כהן מגיע למכבי חיפה? דרך אגב, תדע שבתחילת העונה הוא מאוד רצה. היום, עזוב מה היה. היום, אתה רואה את זה? אני לא רואה את זה. תן לו חוזה טוב, הוא יבוא. לא רואה את זה. בסדר. חוזה טוב לאלמוג. כן. רגע, חבר'ה, אתם צריכים לעשות פה סדר. כן. שאומרים להביא שחקנים ברמה גבוהה, זה אומר להשקיע כסף. 700,000 לעונה. רגע, כן. אני לא ראיתי את מכבי חיפה פותחת את הכיס, בצדק דרך אגב, אני מצדיק את זה. השנה פתחו, השנה הוא פתח. אני אגיד לך מה זה לפתוח. מה זה לפתוח? זה להביא
חלוץ כמו מכבי תל אביב בשלוש מיליון. אם ישכנעו את ינקלה... אין, שלושה מיליון. אם ישכנעו את ינקלה שחר, תקשיב, אם ישכנעו את ינקלה שחר, כמו אחד שיהיה לו דמות מקצועית כמו קרוב שתשכנע אותו, שהוא יוכל להרוויח עליו כסף עתידי, תאמין לי שינקלה משקיע סכום הרבה יותר גדול. את פה עלה פה אופן מזרח. בעסקים אחרו אחרים. אז זה מה שצריך לעשות את זה, נכון? אבל קרויף נותן לגולדבר את הביצים להשקיע. רגע, טל קטנר כותב לנו מאזין, כותב לנו אתמול, אמרתם פה בשידור, צריך לתת לגיא לוזון לבחור את השחקנים שהוא רוצה שימשיכו, ואיזה שחקנים להביא לעונה הבא. כך אמר אופן מזרחי, ואתם הסכמתם, שימון אלבז, תנו לו להחליט. או שנצא בקמפיין, תנו לגיא להחליט! זה מהרגע שהוא חתם, זה מה שהוא החלט. הראשונים של גיא לוזון, מתי שהוא חתם על החוזה אצל ינקלה שחר, זה שהוא יקבע איזה שחקנים יישארו פה ואיזה שחקנים יעזבו, וזה לפי דעתי גם אחד הסיבות שקרלסן יעזוב את מכבי חיפה, הוא מבין שהמעמד שלו... לא, מה זה יעזוב? הוא כבר עזב בפועל, עכשיו הוא נמצא פה על הפיירול של ינקלה. נכון, נכון, אבל אם דיברנו על ישראלים... מכבי חיפה כבר סימנה מספר שחקנים כמו דנאי וינדר, כמו דור אלו, שחקנים כאלה שמכבי חיפה באמת רוצה לראות אותם. דור אלו אני לא מתלהב ממנו, אומר לך את האמת. אבל הוא הולך לבאר שבע. אני לא חושב שהוא מציק, זה גם בינוני, אני לא חושב שזה שווה מיליון או מאתיים אלף יורו. איפה בוזגלו? איפה יעקב בוזגלו? בוא נעלה אותו, צריך אותו שיחה, כי ניסה כבר כל שבוע קורא לו, יעקב, תבוא, חבר'ה, אני אתן לך דוגמה למוחשית לשחר, הוא גם כן איש של ביזנס. קח את השכר של רועי קיאט ורקוביצה. כמה זה מסתכם ביחד? בלי לשמוע את סוף השאלה, אני מסכים איתך. תהפוך את שתיהן לבוזגלו, בסדר? מסכים. אתה מבין, צריך לעשות אלמנציה, אתה לוקח ביחד שניים, פרק אותם, תעיף אותם, תביא. אתה נציג הבעלים, אתה לא מדבר שם, תגיד את זה, אתה ניצא שם, תגיד. אני דיבר, תקשיב, במשך שנים, ליאנקה לשחר הייתה תפיסה, לא, עד לפני שנתיים, ליאנקה לשחר הייתה תפיסה, לא משלמים לשחקן ישראלי יותר 200 אלף דולר, לא משנה איך קוראים לו. הוא שינה את זה עם אלירן עטר, הוא שינה את זה עם שכטר, הוא שינה את זה עכשיו עם דמרי ועם ורמוט. אם ליאנקה לשחר תהיה הזדמנות לשים יד על שחקן איכותי שיחזור ליגיונר, הוא מתחרה עם מכבי תל אביב. דרך אגב, גם דמרי מכבי תל אביב רצו אותו. אני לא חושב שיש לו הרבה ברירות. דמרי מכבי תל אביב רצו אותו, וגם את רועי קיאט מכבי תל אביב, וגם באר שבע רצו, ומכבי חיפה כן הצליחו לקחת השחקן. גם אביחי עדין בזמנו היה מחוזר על ידי מכבי תל אביב, ומכבי חיפה כן הצליחה לקחת אותו. אל תחשבו שזה ישר מונח בכיס של מכבי תל אביב, ואני חושב שהיום למכבי חיפה אין ברירה. הם הבינו את זה, שבשביל לייצר מומנט אחר בכדורגל הישראלי, בשביל להגיע לצמרת, אתה חייב לשים את היד על האסים, על הג'וקרים, על השחקני הכרעה, ושחקני הכרעה עולים כסף בכל העולם. אני מסכים איתך שהם צריכים לעשות את זה, ואני לא מסכים איתך שיאנקלה שחר ישלם את הסכומים שאלונה ברקת לגולדר ישלמו. אתה טועה, יאנקלה שחר משלם יותר מאלונה ברקת. כמה מרוויח ג'ון אוגו, אתה יודע? סליחה, אז אלונה ברקת וזה אולי גולדר, אז הוא לא ישלם. אם אור בוזגלו התלבט בין מכבי חיפה למכבי תל אביב, ומכבי חיפה יציעו לו 400 אלף יורו, סתם דוגמה, אז מכבי תל אביב בקלות יכולה להציע לו 600 אלף יורו ולקחת אותו. תראה, אני לא מסכים עם זה. רגע, יעקב בוזגלו איתנו על הקו. רגע, רגע, אז כמה מרוויח... לא, אבל ההיסטוריה לימדה אותנו... הזרים של מכבי חיפה יותר יקרים מהזרים של באר שבע ב-30-40 אחוז, זה תבדקו אותי. לא שווה. איולפסון, איולפסון, ואיך קוראים לו הזר של מכבי חיפה, זה שהגיע אוברניאק בעונה שעברה, הרבה יותר יקרים, הרבה יותר יקרים מאוגו ומואקמה. תבדקו אותי. כמה עולים רוקביצה אמרת וקיאט ביחד? רוקביצה וקיאט ביחד בערך 700 אלף יורו לעונה. נו, לא עדיף לחבר את שתיהם ולקחת בוזגלו? גם עם רגל אחת של בוזגלו יותר טוב משתיהם. יעקב, רגע, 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 אנחנו הולכים לנהל את המסע המתה שלו. יעקב בוזגלו, ערב טוב. גדי, אני לא שותף לחגיגה הזאת. 700 אלף יורו אתם לוקחים? אני לא שותף. 700 אלף יורו פעם ראשונה. אבל זרוק קצת נקודות, קצת בונוסים, פלייאוף עליון. יעקב, 700 אלף יורו פעם ראשונה. חברים, עזבו אתכם, בואו תהיו רציני. פעם שנייה? זה לא רציני, זה נשמע לא רציני. למה? כל שחקן יש לו את תג המחיר שלו, ותחשבו לרגע, לכדורגלן הישראלי בכלל, מרוויח מעט כסף, עזבו כרגע את הכוכבים, עזבו, אין כסף בכדורגל, ואם יש, הוא הולך למקומות הלא נכונים. שימון אלבז, ידיעות החובה וויינט, ינקלה שחר לא יציע סכומים שכאלה אחתך למאור בוזגלו? 700 אלף יורו נטו? מה שמרוויח... הסכום המקסימלי שמכבי חיפה יכולה להציע לשחקן ישראלי, גם אם זה בוזגלו, גם אם זה עטה, שחקנים בסדר גודל, שחקנים גדולים בכדורגל הישראלי, זה עד 500,000 יורו. אני אשאל אותך שאלה, אלבז. אני אשאל אותך שאלה. בוא נניח שבוזגלו היום הכרטיס שלו היה עולה כסף. בוא נניח שהיום בוזגלו היה שייך, סתם ניתן לך דוגמה, הכרטיס שלו למכבי נתניה. מנדטורי תמיד מחה כרטיסים לשחקנים למכבי חיפה. בא ינקלה שחר לבעלים של מכבי נתניה. כמה אתה רוצה לשחקן? הוא אומר לו 1,000,000 יורו. משלם. משלם, נכון? ואז הוא נותן לשחקן עוד 400.
קח את אותו מיליון, תן לשחקן, זה מגיע לו, זה כרטיס שלו. מה זה משנה למי אתה נותן, לבוזגלו, לפתח תקווה או לנתניה, מה זה משנה? הכרטיס שלו, הוא צריך למכור את הכרטיס שלו. יש לי עצה בשבילך, יעקב בוזגלו. עם כל הכבוד, הוא לא יכול לחשוב על בוזגלו, שאם הוא מביא שחקן כזה לשלוש או ארבע שנים, שהוא יוכל למכור אותו בעתיד. הוא לא צריך למכור אותו, הוא צריך שיביא לו אליפות, מספיק עם מחירה. מי שרוצה למכור, שילך ישקיע במובילאי, שיקנה חברה וימכור. בכדורגל אי אפשר להרוויח כסף. אבל שם זה 15 מיליארד דולר. למכור שחקן, זה עזוב, זה אילוזיה, זה אשליה. הוא רוצה למכור שחקנים שיביא אנשי מקצוע בגיל 14-15, ילמד שחקנים יחסי כדורגל מהולנד, מגרמניה, יבנה אותם, שלא בגיל 19 הם נוסעים באונדות ולא החלו לבוגרים. תגיד לי, כשהיה כמו בשורה התחתונה, אתם כבר נפרדתם מבאר שבע. אתה יודע, יותר מזה, אני אגיד לכם, גדי, זה הכל מצחיק, שבעצם הכל מתנהל בתקשורת. יש דבר אחד שנקרא, הכל היצע וביקוש. ברגע שרוצים אותך, תאמין לי, ימצאו את הדרך, לתת לך את מה שאתה רוצה, בהרבה מקרים גם יותר. כשלא רוצים אותך, לא יעקב. במכבי חיפה רוצים אתכם מספיק? כבר דיברנו לפני שבועיים. רוצים אתכם מספיק? אתה מרגיש ככה? אני אענה לך בפשטות. כן. אנחנו התחלנו לדבר. מעבר לזה, אני לא מוסיף כלום. הדברים עדיין לא הבשילו, אני מאמין שהם יבשילו בקרוב, בעזרת השם, הכל יבוא על מקומו ושלום. התחלתם לדבר עם מכבי חיפה? כן. אוקיי, הנה... קיבלת. כן, הנה, בוא, בשורה התחתונה, יועדי מכבי חיפה, רוצו לקנות מנויים לעונה הבאה, מאור בוזגלו יהיה כאן. אני אף פעם לא זורק שמות סתם. היית... אמר ראשון. אני אף פעם לא זורק שמות סתם. מה שמגיע לניסן מגיע. תקשיב, מאור בוזגלו, זה שחקן... רגע, אתה היית היום סגרת את העניין כאילו 300, שחררת לו 400, 700, אני מבין עניין, אני מבין עניין, אני יודע שמכבי חיפה זרקה פה הרבה הרבה כסף של ינקה לשחר על שחקנים בינוניים. אז אם כבר לשלם כסף, אז להביא באמת אחד איכותי. טוב, למי שמצטרף אלינו עכשיו, כאן לשידור של ספורט ברשת. נפתח באופן רשמי המסע ומתן בין מכבי חיפה למאור בוזגלו. מאור בוזגלו אומר ביי להפועל באר שבע. לא, עוד לא נפתח. נפתח, אמרת את זה עכשיו, אחרי התחלנו לדבר, נו מה? לא, נפתח. התחלנו לדבר, מה התחלנו לדבר? בוזגלו, בשירים ושערים היו אומרים, זה שלב הגישושים. ככה היו אומרים, שלב הגישושים. מה קרה לך פה? הלו, יעקב, מה זה פה? פגישה ראשונה, פגישה שנייה, פגישה שלישית, חותמים על ההסכם. לא, לא, אצל ינקה שחר אין שנייה ושלישית, בדרך כלל זה בראשונה תחליטית. כן? כן. חברים, הכל יבוא על מקומו בשלום. בעזרת השם. זה בשורות מצמחות. מענק אליפות יש. אנחנו מתגעגעים פה לאליפויות. מענק אליפות יש. חשבתי שאתם מתגעגעים לפלייאוף עליון. לא, היית תחגיגה. תמיד היינו. כן. מתחיל כבר, דרך אגב, יש לכם משחק, הערב משחק. נכון, זה משחק מאוד מאוד חשוב וקשה. מאור לא ישחק. לא. מה שלומו? אני מקווה שלאט לאט הוא יחזור לעצמו. הוא יגיע אלינו בריא. הכי חשוב שיגיע אלינו בריא פה לחיפה. לא, לא, ברור לי. תשמע, הוא סובל כרגע מכאבי דופק בכתף. אני מאמין שזה עם הזמן, אם הוא ינוח טוב, אז הוא יחזור לעצמו. הוא כבר מתייעץ עם הצוות הרופאים של מכבי חיפה, עכשיו? אה, עזוב את זה כרגע. מה, אתה איך? אל תסבך אותו. לא, אני רק ש... למה, מותר לו? בטח שמותר לו, שחקן חופשי. שחקן חופשי, מותר. לא, לא, עדיין לא מותר, חברים. צריך קודם כל לעבור דרך הודעה לבאר שבע, זה החוק החדש. נכון. אבל כבר הודעת עליהם כבר עשרות פעמים, וגם ברעיון לידיעות החודש שבעיינים כבר הודעת עליהם שם בשורה התחתונה. מה שהוא מתכוון, הוא אומר שאם מכבי חיפה רוצה לנהל מסע ומתן עם בוזגלו באופן ישיר, היא צריכה להודיע לבאר שבע, אנחנו מנהלים מסע ומתן. הוא הודיע ברעיון לעיתון, כמו שבאר שבע הודיעו לרננה על יובל שבתאי, אותו דבר. אני רוצה להגיד לכם, הכל עושים למען להקשות על השחקן, למה אני לא יודע. לא, יחסית היום בוזגלו, יש חוקים הרבה יותר טובים. אלבאז, אתה מעביר את הכותרת לוויינט? תוך כדי? כן, תוך כדי אנחנו כבר מעבירים את זה. כן, תעבירו, אמר לספורט ברש. סיכום, חוזה לארבע שנים. הנה, הנה. הלוואי, הלוואי. יעקב בוזגלו לא מאשר ולא מכחיש. אני אגיד לכם עוד דבר. כן. עכשיו פורים מותר לצחוק, צחקו הרבה, זה טוב. אבל זה לא הייתה מתיחה של פור. חג שמח. חג שמח, יעקב בוזגלו. הוא ראה שהוא כבר מסתבך איתנו פעם, אמר את זה, הוא אמר, בואו נרד. שחקן אחד כזה ועוד שחקן אחד כזה. מכבי חיפה, מה אתם אומרים? מאור בוזגלו, במכבי חיפה בעונה הבאה, נפתח המסע ומתן, החלו השיחות בין מכבי חיפה לבין... אני רוצה להגיד משפט אחד לגבי מאור בוזגלו. אין לי ספק שאם שחקן כמו מאור בוזגלו יגיע למכבי חיפה,
מכבי חיפה בעונה הבאה תתמודד על האליפות. לא רק איתו... ואני קורא לקהל, רוצו כבר עכשיו לקנות מנויים. באמת, לקנות מנויים. ואתה אולי יגיעו ליד הזה שאתה מדבר על 20,000 מנויים. אתה יודע מה, אני מוכן להתחייב שאם יבואו שחקנים כדוגמת מאור בוזגלו, ליאור רפאל, אובדן אייבינדר, אלמו כהן, שחקנים, לא כולם. אתה מוכן לקנות את כל המנויים? לא, אני דרך אגב נתתי הצעות באיש, אני אמרתי 15,000 מנויים בעונה הראשונה וצחקו עליי, אני אומר לך שמכבי חיפה תחצה את הרף של 20,000 בקלות. כמה אתה מוכן לקנות עכשיו? כמה אני מוכן לקנות עכשיו? כן. אני אכפיל את מה שיש לי היום, וזה הרבה כסף. לא, לא מדבר על זה, לקנות אותם ועד עם כל השמות האלו, אני מתחייב על 20,000. בחייך. כן? עם השמות האלו, עם איימבינדר, בוזגלו, כל השמות, בוודאי, איזה שאלה. הקהל של מכבי חיפה רעב להצלחות. אתם לא מבינים את כל... אוה, מציע... תקשיב, אם היום אתה מדבר על מכבי חיפה, שבאמת ביחס לקבוצות הגדולות לבאר שבע, מכבי אפילו לא נספרת, במשחק נגד רעננה מגיעים 18-19 אלף צופים, ומכבי תל אביב שרצה לאליפות לא ממלא את האצטדיון בנתניה. תבינו על מה אתם מדברים. על מה אתם מדברים? מכבי חיפה רצה לאליפות, אתה יכול למכור פעמיים את סמי עופר במשחקים מסוימים. הנה דורקו פיתו כותב, גדי יקר, אין מאושר ממני עכשיו, אני קונה מנוי. יפה. הנה כבר, מכבי חיפה לשלוח לנו כמובן את ה... את העמלה שלנו פה, אחרי שסידרנו פה את העניינים עם לא צריכים עמלה, אנחנו רוצים קבוצה טובה. משה מזרחי אומר, יהיו גם 23,000 מנויים. אני מסכים עם יותר. חמש שבת אומר שאתה מלך. יאללה, ניסן, אתה נראה לי... איפה הקטע? אדיר בן מויאל, תגיד לי שאני אוהב אותו. תשמע, אתה ארגנת פה את כל ה... ממש לא, האוהדים אוהבים לשמוע את מה שאני אומר, כי האוהדים של מכבי חיפה רובם, חוץ מאולי הילדים הקטנים שלך גדי, רובם גדלו על הצלחות. זה אוהדים שגדלו על הצלחות, זה מועדון כמו מנצ'סטר יונייטד ואנגליה. הילדים שלי כבר התייאשו קצת במהלך. אז זהו, אז זה מה ש... הם כבר לא באו למשחקים, למכבי חיפה אסור לאבד את המומנט הזה של הדור הצעיר שלא יגדל הצלחות. אין מה לעשות, העולם הולך עם הצליחנים. ניסן צודק, וגם אנחנו רואים את זה מדי שנה, בגלל זה... ליאור שלום כותב, יהיו 27,000 מנויים. לא צריך להגזים, לא צריך להגזים. בוא נגיד לך משהו, ב-2010, שמכבי חיפה מכרה את המנויים לליגת האלופות, בסדר? אני יכול להגיד לך שזה נמכר, אתה יכול לעלות את איתמר צ'יזיק ולשאול אותו, הוא אז היה המנכ״ל והוא יודע, בכמויות שאף אחד לא האמין באצטדיון רמת גן, ואם היה לך עוד אצטדיון רמת גן היו מוכרים עוד, זה לא יאומן, ואל תקל בזרו, זה לא עניין של מה בכך, כי מכבי תל אביב לא הצליחו למכור את כל המינויים לליגת אלופות, והפועל תל אביב לא, מכבי חיפה, יש גרעין קהל מטורף בכל הארץ. אבל זה הקהל הכי גדול בארץ, מכבי חיפה. בי פאר. ואני אומר, יש כאן פוטנציאל אדיר. עם בעונות בינוניות, אני לא רוצה להגיד עונות בעליבות. אבל אתם לא שמתם לב. אתם דיברתם פה גם שימון, גם ניסן, אתם דיברתם פה ונתתם שמות של שחקנים ישראלים. רק ישראלים. וזו הנקודה. יש לך בגלים ישראלים טוב. יפה. חייב, נו מה. מה שהיה פעם, אבל פעם, שאנשים בנו קבוצות כדורגל בישראל, אמרו, אנחנו נביא 5 זרים איכותיים. זה לא נכון. שישדרגו את הישראלים שלנו, ילמדו אותם לשחק כדורגל. אין כזה דבר. אי אפשר להביא היום לישראל שחקנים זרים שיכולים, אין כאן דאורוב. ואין רומנטס ואין פרליה ואין ז'אוטה, ולא יהיו גם. לא יהיו. לא יהיו. מכבי חיפה צריכה ללכת על הקונספציה של להביא זרים שהצליחו בכדורגל הישראלי, כמו שעשתה באר שבע, שהביאה את וואקמה. אבל יותר חשוב זה הבקבון, עמוד שדרה ישראלי חזק. אין ספק, מסכים איתך. שהוא לא רק חזק מקצועית בחינה, גם חזק אופי, מנטלי, שיכול להחזיק את הקבוצה. ואז מפה אפשר ללכת קדימה. אני רק רוצה להגיד לכם, אם מכבי חיפה משחקת בכנף ימין עם בוזגלו, בכנף שמאל עם אתר, מתחת לחלוץ עם גילי ורמוד ודמרי בשפיץ, בוא תראה לי קבוצה ישראלית שתעמוד בהגנה עם צפיפות ולא צפיפות. טוב, למי שמצטרפים אלינו כעת, אנחנו נצא תכף מיד, נעשה איזושהי אתנחתא קלה, כמובן כאן, התוכנית משודרת לכם באמצעות אתר אינטרנט ואפליקציה של רדיו חיפה, וכמובן בפייסבוק לייב ודף הפייסבוק ספורט ברשת. תודה רשמית של יעקב בוזגלו, כאן מודיע לראשונה, התחלנו בשיחות עם מכבי חיפה, מאשר באופן רשמית, אוהדי מכבי חיפה, שמעון אלבז, אפשר ללכת לקנות מנויים כבר, לא? זהו, גמרנו. חייבים, מה זאת אומרת? אני מבטיח לך שבמכבי חיפה ימכרו 18,000 מנויים, גם אם בוזגלו יגיע וגם אם הוא לא יגיע. אבל לא יגיע, אחרי מה שאמר לנו עכשיו הוא יגיע, עזוב. האוהדים של מכבי חיפה הם אוהדים נאמנים, וכאוהדים שבאמת מאמינים בקבוצה הזו, שנה אחרי שנה, נכון שהם לוקחים איתם אכזבה כבר כמה שנים ברציפות, אבל בכל זאת, האוהדים של מכבי חיפה נשארים נאמנים לקבוצה, וגם כשאין להם על מה יותר מדי להילחם, האוהדים מגיעים בהמוניהם, ומעודדים ותומכים במספרים שאפילו קבוצות כמו באר שבע ומכבי תל אביב. ומעודדים באופן חיובי. אבל בשביל לחצות את הרף, ובשביל למכור הרבה יותר, ואני אומר, אפילו אפשר למכור את כל האצטדיון בסולד אאוט, ואתם תופתעו, ואני אומר לך שמה שאני אומר, יש לזה כיסוי. אם מכבי חיפה תבנה קבוצה ראויה שרצה לאליפות, וכל אוהד כדורגל מבין מה זה, זה לא אבו חצרה ולא מתן אוחיון.
זה בוזגלו, זה כל השמות האלו שאמרתי. אייבינדר, כן. אין לי ספק שמכבי חיפה תמכור 27-28 מנויים. אין לי ספק. אין, דיברת על כסף? אין. אז זה לא רק כסף. שמעון אלבד, ידיעות אחרונות בוויינט. תודה רבה לך, שמעון. תודה רבה לכם. ערב טוב. חג שמח, פרסומות, אבל כאמור, הכותרת המרכזית. החלו השיחות בין מכבי חיפה רשמית. מודיע לנו כאן יעקב בוזגלו, לגבי מאור בוזגלו, רשמו את התאריך 13 במרס 2017. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. מתן מוטוס 04-8-550-550. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 30-33. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו קבלים פה הרבה מאוד טלפונים תוך כדי התוכנית, גם מחברינו הקולגות, אם כן, למי שהתחילו השיחות באופן רשמי, מה שלנו כאן יעקב בוזגלו אומר, יותר מזה אני לא רוצה לומר, אומר, החלו השיחות, אישי רשמית, יש פה אישור מעורך דין, נכון? אני אגיד לך איך אני הבנתי את הדברים. כן. אני הבנתי את הדברים שאם לא תבוא הצעה... די, די, לא אמר את זה, הוא לא אמר את זה. אני אגיד לך איך אני הבנתי את הדברים, שאם לא תהיה הצעה קונקרטית למאור בחול, שנה הבאה הוא יהיה שחקן מכבי חיפה. הוא לא דיבר על חול בכלל. אז אני מודיע, אני אומר לך מה אני הבנתי. לדעתי הוא רוצה לשחק במכבי חיפה. אני, לדעתי אני בטוח שהוא רוצה לשחק במכבי חיפה. לא, לא, לדעתי העסקה סגורה, גמרנו. הוא לא דיבר מילה אחת על חול, הוא אמר, אני מאחל לו השיחות. אני אומר לך, ככה אני מרגיש. מה, אתה התחלת לייצג אותו? לא, יש לו סוכן מצוין, אבא שלו סוכן נהדר. לא, לעזור לו לא, אני אומר. מעבר לזה שבוזגלו... שחקן כדורגל ישראלי שמקבל הצעה טובה בחול הולך. שבוזגלו גם שחקן איכותי, יש בו גם משהו אחר בשחקן הזה. יש בו איזה ממד אחר, משהו שנותן לקבוצת כדורגל, איזה אנדרנלין כזה, איזה טמפו כזה, משהו שחסר למכבי חיפה. כל הצבעוניות שלו, כל ה... מסכים איתך. זה יפה לכדורגל. תודה, אני לא רוצה להשוות לכוכבים בינלאומיים של הסמית הצחוק, אבל... אבל יש בזה משהו, אתה יודע, הוא מזכיר לי, אתה יודע, כמו נאמר כזה, אתה יודע, משהו אחר כזה, משהו שנראה שונה בכדורגל, ויש לזה, יש לזה ערך היום בכדורגל, העולמי בכלל, ובמיוחד הישראלי, שאתה מביא שחקנים שאין הרבה כמו. צבע, צבע, בוא נאמר, ערב טוב לאלון חרזי, אלון, אלון, ערב טוב. ערב טוב לכולם. אז גם אתה מצטרף כבר, אילו ככה, אתה קורא, יוצא בקריאה לאוהדים, לכו לקנות מנויים, כי מאור בוזגלו במכבי חיפה, אחרי ההודעה הרשמית כאן הערב של יעקב בוזגלו, מאשר רשמית החלו השיחות? תשמע, אני מאחל למכבי חיפה שמאור יגיע אליה, ומאחל למאור להגיע למכבי חיפה, אבל לא ארתום את העגלה לפני הסוסים, ואתה בעשרות כרגע שהדברים יהיו ממשיים, מופשיים, חתומים, אני לא צריך אפילו לבקש מועדים, מועדים לבד יעשו לי. ומאור בוזגלו, אתה יודע, ניסן קנס אומר, מאור בוזגלו, דן אייבינדר, אמרתי שלד ישראלי, נתתי הרבה שמות של שחקנים ישראלים שהם אופציות, אבל רק הם יכולים להיות אופציה, זאת אומרת, זה לא יכול להיות ליד. אין לך, אבל. אתה יודע, זה לא מה שהיום אומרים פעם. אני אקבל פה הודעה מאחד המאזינים, אני לא יודע אם הוא מרשה להגיד את השם שלו, לא יודע, הוא שולח לי הודעה באישי, מיד האישי הוא ממקור ראשון, המאזינים שלהם מקורות, אומר אשתו של מאור בוזגלו לא רוצה שהוא ישחק בחול. זהו, אז נגמר הסיפור. לא רוצה, אומר עזוב, עזוב. כי תשמע, מה זה חול? לא הציעו לו באנגליה ולא הציעו לו בספרד. הציעו לו בטורקיה ובמקומות כאלו. זה ברור שהוא לא ירצה לשחק שם, אף אחד לא רוצה לגדל ילדים במקום כזה. יש גבול לכמה בן אדם מוכן למכור את עצמו בשביל כסף. אז הוא רוצה להרוויח כסף טוב, אבל לא בתמורה לסיכון חיי המשפחה שלו, וזה בצדק. טוב, אלון חרזי, אז מאור בוזגלו, זה שחקן שובר שוויון? בהחלט, מאור, לפי דעתי, שחקן הטוב, הישראלי אולי הטוב ביותר בעונה הזאת. נתן תחילת עונה פנטסטית, אלא
במור הגלב את באר שבע שלבים, שערים מכריעים, מה הוא צריך לבקש משחקן ששדרג את עצמו בכמה מספרים ממה שזכרנו אותו לפניכם, אבל עושה את זה בעבודה קשה, לא כל הזמן הכל היה ורוד, היה לו זמנים לא פשוטים. רק ברק בחר לא כל כך מבין, לא נותן לו כל זה. אחרי ערן זהבי, זה השחקן הישראלי, בשנים האחרונות עם הכי הרבה מספרים. שערים ובישולים, אחרי ערן זהבי, תבדקו אותי. כשאתה בודק מדד... בישולים שערים. אז בישולים שערים, אין ספק שיש לו מספרים פנטסטיים, בטח ובטח, לקבוצה כמו מכבי חיפה. וכן, ולהמשיך את השלט. זה אומר, דן איימבנדר שחקן חופשי, צריך לשים עליו את היד, כי הוא שחקן מאוד מאוד איכותי בתפקיד שהוא משחק, תפקיד נדרש. ניסים, אתם הרבה מידע היום, אני רואה. לא הרבה מידע, אני חושב. נכון, שחר, איך אתה מתרגל? הוא עובד פה הרבה מידע, חזר לי. היית היום שם, הרבה מאוד מידע. כל אחד שמבין בכדורגל, יגיד לך את השמות האלה. תודה, ילדים. תגיד איימבנדר, תגיד. הילדים שאוספים את המדבקות האלו של הסופרגול, יגידו לך מי השחקנים האיכותיים לפי האסים שחסרים בחנויות. זה אותו דבר. עזוב את הסופרגול, הבית יפוצץ מהסופרגול. אז הילדים האלו יגידו לך בדיוק מי הם השחקנים האיכותיים ביותר, וזה לא משתנה, וזה לא כל השנים. אבל אלון חרזי אומר כאן שמאור בוזגלו, שחקן שובר שוויון במכבי חיפה. וזה... צודק, אין על זה ויכוח. מי יכול להגיד? אלון, אבל כרטיס לאירופה. זה היעד החדש שמציב ינקלה. אין ספק שאחרי שהיעד לעלת לפלייאוף, העלייה לפלייאוף הושג, מכבי חיפה חייבת להציב לעצמה מטרות חדשות, אין יותר גביע, אז אין מטרה אחרת מאשר לנסות ולהגיע למקום הרביעי. ומכבי חיפה כרגע, לפי היכולת, עדיין לא שם. אלון, אתה יודע, אני מוכן לוותר על המקום הרביעי ולהישאר במקום החמישי או השישי, אבל בראייה לזה שיבנו קבוצה לעונה הבאה, וזה אומר... שחקנים שלא מייעדים אותם להישאר פה בעונה הבאה, לחתוך אותם מיידית, אין מה לעשות איתם, ולתת לשחקנים שהמועדון רוצה... אבל צריך להיזהר, אבל צריך להיזהר לומר את הדברים האלה, כי שחקנים, איזה אינטרס יהיה למשל מתאמץ, הם יודעים שזה... לא אינטרס, מי שאתה לא רוצה אותו, תפלח פה ביתה! מי שאתה לא רוצה? תגידו, היום בבוקר... אלושי, זה יכול לספך אותם! אלושי לא יהיה פה בעונה הבאה! היום בבוקר, ניסן, תקשיב, מה שניסן אומר... קבוצת כדורגל בישראל שקוראים לה ממסע מחשדות, עשתה את זה היום בבוקר. יש להם שחקן קרואטי בשם סנדרו גוטל, החליטו שהוא לא מתאים, היום בבוקר קיבל הודעת שחרור. צודקים. מכבי חיפה, אם רוצה לבנות את עצמה לשנים הבאות, ואני לא מדבר על השנה הבאה, אז ילדים כמו בריא, כמו זנתי, יקבלו את הדקות במקום הלושי וכל החברים האלו. אין מה לעשות איתם. אתה היית אומר לשחקנים, אלה שאתה לא רוצה אותה כבר לא נבא, שכבר עכשיו ילכו הביתה, אילו את המכבי חיפה עכשיו? תראה, אני לא אעשה... צריך להיות זהירים בדברים האלה, זה לא פשוט. מכבי חיפה, גם זהירים. לקראת רגע, לפני הקטנות העברות האחרון, בשחרר שחקנים, לפני שהגיע שחקנים במקומם. היום, במצבת הפציעות, ההרחקות, לא הייתי משחרר עד אחד עד סוף העונה, אני לא חייב לשחרר, יש לי חוזה עם כל אחד מהשחקנים האלה, אני שומר אותם, אני אשתמש בהם כראות עיניי. מכבי חיפה לא צריכה להגיד לשחקנים האלה, היא יכולה להגיד להם, תמשיכו להתאמן, יש לכם חוזה, עד סוף העונה, עד לא יודע מתי, אני אשתמש בכם כמו שאני צריך אתכם. סוף העונה, נעשה חושבים. אני בטוח שהמסקנות, אם יכולות להתקבל גם עכשיו, אז הם יתקבלו גם בסוף העונה. אבל לבוא ולבטא עכשיו על עול מצבת שחקנים, אחרי כל הפציעות וכל הרחוקות, ראינו מבחינת מצבת החלוצים עכשיו, יש חיסרון עצום למכבי חיפה. אין לנו שחקנים מחליפים בעמדה הזאת. ואין ספק שאם היום במחשבה לאחור, מכבי חיפה אולי הייתה משאירה איזה שחקן או שניים. גוזלן היה טעות, זה ברור. אז לא צריך לעשות את הטעות הזאת גם עכשיו ניסן, ולבוא לשחרר את כל השחקנים האלה, ולהישאר פתאום עוד פעם... לא, אני אומר אלון, במקום אלושי, אז כל פעם שאני אומר את השם הזה, אז גדי צועק, אבל במקום אלושי אני אעלה את הרופני... זה חלושי, זה לא אלושי! אני אעלה את הרופני מהנוער! אבל אלושי לא יישאר פה בנה, אתה יכול גם... אבל אין בעיה גם לצרף את הרופני מהנוער. רגע, בוא נמשיך, חסות קצרה, רגע, חסות אני חייב, חסות... ואז אנחנו ממשיכים. התוכנית בחסות רכב כליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים. כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב כליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר כליל קאר ובפייסבוק. אנחנו חוזרים לכם כאן לשידור של ספורט ברשת, באתר אינטרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, הפייסבוק לייב. מיכאל אביבי כותב, שובר שוויון. ככה אומר לך ולי אלון. בינתיים שוברים לי את הלב השחקנים האלו. בסדר, הוא צודק, עד עכשיו זה נכון, אבל לגבי אלון... רגע, תן לי אלון, כן. תראה, לגבי... אנחנו נחזור למה שדיברנו לפני כמה שניות, שניסן יצא מגדרו וזה, ובסופו של דבר צריך לקבל את הפרסומת, ניסן, אין מה לעשות, צריך להכניס את הפרסומת, פיישו. חיים מזה. אז מכבי חיפה, אין בעיה, אל תשתמש באלושי. הוא יישאר בסגל. כן, אבל אלון, אתה יודע ששחקן זר...
שאין לו את הלויאליות למועדון, זה לא כמו אחד כמו נגיד מהנוער, כמו אבו פני שישב, ורק עצם זה שהוא יתאמן עם אלירן נטר, אז הוא יתלהב עם דמרי. הוא יערוס לך את החדר על בצע. שר שלא יסחק יערוס לך את החדר על בצע. אז יש לך את היכולת לשים אותו בצד, אני חושב שאלון צודק. ואל תשכח על אחת כמה ורמה, אם מכבי חיפה הציבה למטרה להגיע למקום הרביעי. אז עכשיו אם יש מכת פציעות, מה תעשה? תביא שחקנים מהנוער. ואתה חושב שאם אחד כמו אלושי תשים את הקופיים על הספסל ועוד חודש תיתן לו לשחק, הוא ייתן את ה-100%? הוא לא ייתן. יש במשך כל השבוע אימונים. יש מאמן שרואה את כל האימונים יותר טוב ממני וממך. זה נכון. הוא נושם אותם. הוא יכול בנקודה מסוימת להגיד, אני, וואלה, טוב לי היה בבריק. בריק היה נהדר במשחק האחרון. זנת היה נהדר במשחק האחרון. נטע לוי, אם אני חושב עליו בקונסטלציה מסוימת, יכול להיות יותר טוב מאלושי, אולי פחות טוב מאלושי, לא יודע מה. אני כרגע חושב שאלושי לא מוכן לשחק, אני אמשיך עד סוף העונה. אם הוא יהיה לי טוב פתאום בסיטואציה מסוימת, ואני אוטו נכנס לכושר, מה שיכול להיות דרך אגב, או יכול פתאום עוד איזה משחק שניים פתאום להשתחרר, אתה לא יודע אף פעם מתי הם מתפרצים, אז יכול להשתמש בו, למה לשחרר אותו עכשיו? אני משלב לו בכל מקרה, תשאב, אין בעיה. אתה לא נעים לך, לא נעים לך, לא תוכיח שמותר לך לשחק, אתה לא מוכר את עצמך גם לעונה הבאה, אתה פוגע בעצמך. אני לא חרד, שלא נצרף השיחה את אביעד פורילס. אביעד, אהלן, ערב טוב. אהלן, חברים. התייחסות שלך, איך אתה רואה את ההצטרפות של מאור בוזגלו, אביב יעקב בוזגלו, מאשר כאן לראשונה בספורט ברשת לפני דקות ספורות, אומר, התחלנו רשמית בשיחות עם מכבי חיפה מאשר. מה אתה אומר? אני אומר שזה מהלך מאוד מאוד מעניין מבחינת מכבי חיפה. אנחנו זוכרים את הסיבוב הראשון של בוזגלו שם, זה לא נגמר טוב, לא התנהל טוב, לא התפתח אבל טוב. מאז היחסים הם טובים. כן, היחסים הם טובים, אתה יודע, לפני שהבחור מגיע לקבוצה, ואחר כך אתה מקבל איזה סוג של משקולת יחד עם מאור עצמו, שקוראים לו יעקב. יעקב, עוד פעם, זה לא שאני חושב שהוא דמות כל כך שלילית, כפי שמנסים לצייר אותו, אבל עדיין צריך לקחת בחשבון ש... הוא סוג של עסקת חבילה, כאילו, מאור, צריך לזכור שמאור יהיה כבר בשנתו ה-30, הוא יכול לתת הרבה מאוד למכבי חיפה. מבחינת מכבי חיפה זה, בוא נגיד, סוף סוף, היא שוב פעם מתחילה לצוד את השחקנים הטובים, הישראלים הטובים בליגה, מה שכאילו לא קרה בשנים האחרונות, היא איבדה אותם, הפסידה אותם, בוא נגיד במעבדים. אבל השנה דווקא הם הלכו, כמו שאתה אומר, עומר דמרי הגיע לפה, רועי קיאט, כל מי שנחשב... רועי קיאט זה לא בוזגלו, עם כל הכבוד. סליחה, אבל בהתחלה בקיץ יחטפו אחרי רועי קיאט. ההבדל בין קיאט לבין בוזגלו, בוא נגיד לך מה, קיאט אולי זו הבטחה, בוזגלו זה כבר שחקן ממומה, שחקן שכבר הוכיח את עצמו. וזה הבדל עצום, הבדל עצום. גם דמרי גם לא היה... גם מכבי תל אביב, גם באר שבע לא רצו אותו, שהוא היה יקר מאוד. לא, את דמרי במכבי תל אביב מאוד רצו, השחקן לא רצה לשחק שם. הוא רצה ללכת להפועל תל אביב בגדול. נכון. הוא הבין שהפועל תל אביב לא בכיוון מבחינה כלכלית, אז הוא ויתר על זה. אבל מבחינת מכבי חיפה זה מעניין. מבחינת הפלייאוף העליון, אני חושב שהרבה מאוד משקולות ירדו מבחינת הלחץ על מכבי חיפה. הפחד הזה לא להיות שם בשישייה יכול לשחרר את הקבוצה דווקא, ויכולה לשחק הרבה יותר טוב מאשר בוא נגיד בחודשים האחרונים. אלון חרזי, למעשה הדברים של ינקה לשחר שמציב לשחקני מכבי חיפה את היד עכשיו, הכרטיס לאירופה, הוא מרגיש שעכשיו מכבי חיפה יכולה לעשות את זה בתנופה עם גיא לוזון. אלון. תשמע, אין ספק שלצח 3 מתוך 4 משחקים, זה אמור לתת למכבי חיפה ביטחון, במיוחד ביטחון נוסף שיכן הגיע לפלייאוף העליון. אבל פה מכבי חיפה צריכה לחשב מסלול מחדש. ויאנקל'ה שחר עושה את זה בשבילה. זה לא שהשחקנים והמאמן לא ידעו את זה, אבל חייבים להציג מטרות בכל רגע נתון. אם זה, אתה מסתכל לפעמים קדימה מדי, אתה יכול לפספס את המדרגות הקרובות, מכבי חיפה חייבת להסתכל עכשיו רק על המשחק הקרוב, והמשחק הקרוב מבחינתה הוא המשחק הכי חשוב. כמובן שהיא צריכה גם לתת לעצמה תוכנית לטווח ארוך יותר, והתוכנית לטווח ארוך יותר היא להשיג את היעד הזה שקוראים לו כרטיס למפעל האירופאי. לצערי ולצערה של מכבי חיפה, לא הכל תלוי במכבי חיפה, מה לעשות, אבל אין ספק שמבחינת יכולת חייבת לשדרג את עצמה. היא עדיין לא נראית קבוצה שנותנת את ההצגות שאנחנו מצפים ממנה. אבל אביה, תסכים עם מה שאנחנו... כולם מדברים על זה, מכבי חיפה, שבפלייאוף העליון, זה מוסיף כוח לפלייאוף העליון, מוסיף לקבוצות, קהל, אווירה, אחרת, מה היינו רואים בפלייאוף העליון? תשמע, אמרתי הרבה, הרבה, הרבה פעמים בחודשים האחרונים, גם אצלכם, שהכדורגל שלנו במצב של חורבן.
ואם מכבי חיפה והפועל תל אביב היו מחוץ לפלייאוף העליון, זה מכת מוות, גם ברמה, ברמת הקהל, ברמת ההכנסות, ברמת העניין. כי בסופו של דבר, עם כל הכבוד לסכנין, וסכנין קבוצה חשובה, עם כל הכבוד למכבי פתח תקווה, שהיא פחות חשובה, אבל קבוצה טובה, הם לא אלה שהם, בוא נגיד, העוגן, הבסיס של ליגת העל. והעובדה הזו שמכבי חיפה נכנסה ממש ברגע האחרון, עושה טוב, עושה טוב לליגה. עכשיו המבחן הוא יהיה מבחינת מכבי חיפה, באמת לחזור, בוא נגיד, לגלות אפילו ניצוצות של חיפה הגדולה. אני לא מתאר לעצמי שזה יקרה במלוא הכוח בחודשים האחרונים. עכשיו אני אומר, מקום רביעי ויעד של כרטיס לאירופה זה לא איזושהי מטרה שהיא בשמיים. אנחנו בסך הכל מדובר אותך בליגה הישראלית, אנחנו בליגה ברמה די נמוכה, ומכבי חיפה עם התקציבים שלה, כבר, אתה יודע, זה כבר קלישאתי, אבל מכבי חיפה יכולה באמת לסמן את המקום הרביעי בהחלט, כי התשובה משחקים, זה הרבה מאוד... המשחקים בפלייאוף העליון מול הקבוצות שמשחקות פתוח בכדורגל שלנו, למכבי חיפה הולך עם זה, היא אוהבת את המשחקים האלה שנותנים לשטח, שלא מצופפים, אני יכולה לקחת את הקודות. יש פה תהיה רגע, ברקוביץ', איפה אתה, אין איזה מנחיר היה פה... יעקב בוזגלו מודיע עכשיו רשמית כאן, החלו השיחות עם מכבי חיפה לגבי מאור לעונה הבאה, רשמית. אני לא מאמין שהם יקחו אותו. אני לא מאמין שהם יקחו אותו. הוא אומר שהחלו רשמית. לא מאמין לו. למה? כן, לא מאמין לו שיאנקלה ייקח. אם יאנקלה לוקח את יעקב בוזגלו, יאנקלה איבד את כל הדרך. מה? למה? את מאור בוזגלו. אחרי כל מה שהוא עשה לו. אבל הם השלימו מאז. אז מה הם השלימו? לא הסתדרו, לא הסתדרו. קיבל הרבה כסף עליו, אז הוא מכר אותו. מה הוא צריך ראש בריא במיטה חולה? סליחה, מה הוא צריך מיטה חולה במיטה חולה? אבל מאור בוזגלו זה השחקן שובר שוויון, אומר לנו גם אלון חרדש איתנו על הקו. כן, אבל יש מעל, יש דברים שמעל המועדון. אביעד אמר את זה. מעל הכל. אתה לא ממליץ לי לקחת את מאור בוזגלו? אני לא. למה צריך את הבלגן הזה? מה, היה פה בלגן עם מאור בוזגלו? לא היה בלגן עד היום? איתו? תגיד אתה, היה מקום אחד שהוא היה ולא היה בלגן? לא בגללו, הוא ילד נהדר. אתה יודע מה, אני מוכן שיהיה בלגן, אבל שיביא אליפות כמו שהביא בבאר שבע. לא, הוא לא הביא לבד אליפות. לא לבד, אבל הוא היה מהברומטרים החשובים ביותר. אבל לבד עם בלגן, אין אליפות. באירופה, והסיבוב הראשון של באר שבע זה היה הכל מאור בוזגלו. כדורגלן מצוין, ילד נהדר, עם האבא אי אפשר להסתדר. וואה. בבקשה. טוב. בבקשה. כל פעם שהוא נכנס, יש שם דרמה. אני צריך להביא תגובה של יעקב בוזגלו לדברים שאמר כאן אייל ברקוביץ'. אז אביעד פורילס, אלון חרזי. רוצים לומר משהו על דברי אייל? אביעד, דרך אגב, אביעד, מה שאייל אמר הוא רמז. רמז לנו בהתחלה. גם אמרתי את זה, אמרתי את זה בגדול, אבל אני חושב שמערכות גדולות כמו מכבי חיפה יכולות לעשות לסנן את הרעשים האלה. כן? לא, אתה יודע, לא לכולם יש אבות, לכולם יש אמהות, יש כאלה שמשוגעים יותר, יותר בעייתיים, יותר מעורבים. ותפקיד של מועדון כדורגל, גם לדעת לחיות גם עם בעייתים. מה לעשות, כוכבי כדורגל יש להם... אם הוא יגיע למכבי חיפה, אני בטוח שבסך השיקולים, שיהיה פה בלגן ותהיה אליפות, זה מה שצריך. אלון חרזי, אביעד פורילס, תודה רבה לשניכם וערב טוב. פרסומות ונחזור. מיד. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. מתן מוטורס, סוכנות משנה... 04-8-550-550 ספורט ברשת, באולפן גדי נס.
מכם, אנחנו כאן בספורט ברשת, התוכנית משודרת לכם באמצעות אתר אינטרנט ואפליקציה של רדיו חיפה ודף הפייסבוק ספורט ברשת, ואנחנו מקבלים פה הרבה מאוד הודעות, גם מהקולגות שלנו, אם כן, רגע, ליאב נחמני. איציק אהרונוביץ' לא נתן תגובה? רגע, ליאב שולח לי עכשיו, רגע. מה זאת אומרת? אנחנו מבסוטים. אהרונוביץ' יהיה מבסוט. אבל ברקוביץ' אומר לנו כאן עכשיו שהוא חושב שזה לא מתאים. בכל העולם, בכל העולם השחקנים האלו, מה שנקרא, יש להם את הסריטה, זה הכוכבים. אתה צריך לדעת, מועדון צריך לדעת להתמודד עם הכוכבים. מה, אלירן עטר הוא שחקן קל להתמודד איתו? לא, לא, רגע, רגע, רגע. יש שחקנים, צריך לדעת איך להתמודד איתם. ניסן, אלירן עטר הוא גם לא שחקן קל, והוא גם יש לו את העניינים שלו. נכון. אבל אלירן עטר זה העניינים שלו. אוקיי, אז אבא שלא ידבר בתקשורת. אוקיי, אז מאור בוזגלו זה קצת שונה. אני מוכן שאבא שלא ידבר בתקשורת, אבל כל משחק הוא ייתן גול ובישול. מסכים. יותר טוב לי מאיזה בחור טוב שלו. קודם כל, אתה לא מילה טובה לים נחמני, איזה יודע לפרגן, הנה כבר מעלה עכשיו באתר NRG 360, הנה שחושף לראשונה יעקב בוזגלו, כאן זה אתה כבר הכותרת. תודה ליאב, אם כן יעקב בוזגלו חשף, החלו השיחות עם מכבי חיפה, הנה זה כבר מופיע, עולה באתרים. יעקב בוזגלו, אביו וסוכנו של כוכב הפועל באר שבע מאור בוזגלו, התראיין הערב לתוכנית ספורט ברשת עם גדי נס, כאן באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה, וחשף כי בנו החל בשיחות עם יענקל'ה שחר על חוזה במכבי חיפה לעונה הבאה. ואייל ברקוביץ' אומר כאן עכשיו שלמעשה זה ייצור בלגן, אבל אני מאוד מעריך ומכבד את אייל, אבל אני חושב שמכבי חיפה צריכה את מאור בוזגלו. מכבי חיפה צריכה טמפו. זה יהווה זרז למכירת מנויים, וזה יהווה זרז ויעיר את הקהל, ויעיר את כולנו פה. אנחנו רוצים לבוא לסמי... אבל מאור ילד נהדר. אני רוצה לבוא לסמי אופר, ולא להירדם כמו במשחק שנרדמתי נגד אשדוד, ונשארתי ערני במשחק נגד רעננה רק בגלל שזו הייתה חשובה התוצאה. ולא בגלל רמת המשחק. האוהדים של מכבי חיפה זה דור שלם שגדל על הצלחות ועל שחקנים אדירים. רוסו, ברקוביץ' שנכנס פה לפני זה, רביבו, חזן, קנדאורו ועוד הרבה הרבה שמונה. כאלה כבר לא היו. אלון מזרחי, כאלו כבר לא היו, אבל להביא לפחות את מי... מסכים איתך. את מי שמתקרב לזה חייב להיות במכבי חיפה. בדיוק, די עם הבינוניות. חבר'ה, מכבי חיפה בעונה הבאה, אני מקורכם באמת עם מאור בוזגלו, עכשיו כבר יוצא בקמפיין. יהיה קיץ חם. גדי, זה לא רק מאור בוזגלו, זה מאור בוזגלו, בכנף ימין, ואתר בכנף שמאל. צריך להגיד, להתחיל בקמפיין עכשיו! אני חושב שאם מאור בוזגלו חותם, למכבי חיפה יש את הרביעייה, הכי חזקה בכדורגל הישראלי, כולל קיאנטרסון של מכבי תל אביב וטל בן חיים. מכבי חיפה לא צריך להתקשר אליו, זה, אני אמרתי את זה, כבר פה בהפקה, להתקשר אליי, עצר לה, לא, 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 מה יגיד, זה יעקב אמר, מה יגיד, הוא לא... הוא לא ייכנס לזה. כמובן שזו רק ההתחלה, וסנונית אחת לא מבשרת את בוא האביב, אבל צריך להביא עדיין בלם איכותי, ושני מגנים איכותיים, וקשר אחורי, מלאכת הבנייה, אבל מה, אם אתה מתחיל אותה בחודש מרץ, ולא בארבעה ימים לפתיחת העונה כמו שהגיע לפה רנה מולנשטיין, אז יש לך זמן לעשות את הדברים. משמעי. אתה יכול לעבוד יפה, לבנות את היסודות, ולא לעשות בנייה קלה. מכבי חיפה, אני, אתה יודע, בעונה הזאת היא נבנתה, קרלסן בנה אותה כמו שיטת הפלקל, ואנחנו יודעים בדיוק מה קרה לה, שבנו את השיטת... כן, אמור, קרס, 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 קרס. הדימוי הזה, אני לא אוהב אותו, אני לא אוהב אותו. אני אומר לך שככה זה נבנה, זה נבנה כצלעי, עזוב, עזוב, זה היה אסון נוראי, עזוב, אני לא נכנס לדימוי שכזה, עזוב, זה עד כאן, עד כאן, עד כאן, עד כאן, עזוב, בוא, אתה יודע, אנחנו צריכים לשמור כמובן, אני מבין מה התכוונת, אבל זה... זה בשיטה במהירה. הוא חבר שלך, קרלסן. הוא חבר, חבר שלך, חבר שלך, בילה, הוא טעה, הוא נכשל, הוא טעה. הוא הביא שחקנים לא ראויים. הוא הביא שחקנים לא ראויים. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? מיקי שוורץ, ידיעות החובה וויינט, היה לנו ערב טוב. מה זה, תוכנית מדלן, פינוי בינוי? פינוי בינוי, הכל, זה יאבא, תביא גם תגובה של הפועל באר שבע. יוני, תשיג את ליאב, נקבל גם תגובה של הפועל באר שבע להודעה הרשמית כאן של יעקב בוזגלו. הודעה רשמית שהחלו השיחות עם מכבי חיפה לעונה הבאה. מיקי, מה את אומרת? יאללה, מברוק. יהיה לנו... מברוק זה מילה חזקה. מילה של סוחרים. לא. מזל וברכה. מזל וברכה. כן, כן. יאללה, טוב מאוד, שחקן מצוין. זה יכול להיות נחמד ביושב. גם במדורים החברתיים שלך תוכלי לחגוג עם זה כמובן. כן, וגם יש לנו את אבא בוזגלו היקר. כן, בדקה אחרי, ודעתכי צריכים לחגוג, כן. אמרתי, יהיה כאן קיץ חם, יהיה אקשן, בוזגלו פה יהיה אקשן, בדיוק. זה מה שצריך. כן, מסכים איתך. כדורגל זה שואו היום, כדורגל זה שואו. אוהדי הפועל חיפה קובעים לי, ומה איתנו? אז דקה רגע, דקה על הפועל חיפה. יש לנו כמה אחים, אפשר לעשות איזה משהו משותף. אחלה שחקן אלמוג. רגע, אפשר להביא משפחת בוזגלו גם לפועל חיפה. אלמוג בוזגלו שחקן מצוין. איפה יעקב? שיגיד זה לא יצא לפועל, אבל מיקי, מה קורה בפועל חיפה? דקה שתיים נתתקן גם, כי אנחנו מיד כאן נהיה תגובה של הפועל באר שבע על ההודעה הרשמית. כן. אתמול הפסד שלישי ברציפות בליגה, נוסיף לזה את הגביע ואת ההדחה.
אבל מי שראה את המשחק, אומנם אפס נקודות, אבל מכבי, הפועל חיפה, סליחה, עם גול עצמי של דור פרץ, האומלל, הגול האומלל, אכלה אותה וחזרה מופסדת. מתחיל הסיבוב השלישי, הפלייאוף התחתון, והיעד של יואב כץ עוד לסיים במקום הראשון של הפלייאוף התחתון, ואם תסתכל על הסגל של הפועל חיפה, אין סיבה שזה גם לא יקרה. קבע בשבילם. ועד כאן פינתנו לפועל חיפה, ואני מתנצל, מיקי שוורץ, אני ממש ממש מתנצל, שזה קצר, כי אנחנו... בוזגלו זה בוזגלו. כן, אנחנו פה עם הרעש והמהומה שמקים כאן יעקב בוזגלו מהודעה, כאן הראשונה בספורט ברשת. תודה רבה לך, מיקי, חג שמח. טוב, חברים, חג שמח. ואנחנו ממהרים אליאב נחמני, יקירנו ישראל היום. אהלן, אליאב, ערב טוב. אהלן, גדי, ערב טוב. ואתה, תודה על הפרגון, צריך גם לומר תודה לחברים שמפרגנים, ואתה בדרכך עכשיו לבאר שבע. איך יגיבו שם להודעה הרשמית של יעקב בוזגלו כאן הערב? תראה, הפועל באר שבע כבר הוציאה הודעה, לא היום, כן, אבל היא הוציאה הודעה שהשיחות עם אור בוזגלו לא צלחו, ושהוא ככל הנראה סיים את דרכו. אבל פה החלו השיחות במכבי חיפה, זה כבר משהו אחר. עכשיו, אני אגיד לך מה יהיה מעניין לחכות ולראות. כן. כי לפי החוק החדש, אם מכבי חיפה באמת רוצה את מאור בוזגלו, היא צריכה לפנות קודם כל לידע את הפועל באר שבע. הוא אמר את זה יעקב בוזגלו כאן, הוא אמר את זה כאן, הוא אמר את זה כאן. אז אם אכן הם רוצים אותו, ועשו את זה לכאורה מאחורי גבה של הפועל באר שבע, אז צריך לראות איך יגיבו לזה בהפועל באר שבע, ואיך יגיבו לזה במכבי חיפה. אני רק יכול להגיד לך שאחרי מה שהיה בקיץ, עם כל סיפור רואי כעת, והכעס הגדול שעל במכבי חיפה לפועל באר שבע עם כל העניין שלו, שאחרי שמכבי חיפה כבר סגרה איתו את החוזה, הפועל באר שבע המשיכה איתו מסע ומתן, אז יש איזשהו בוא נגיד סגירת חשבונות, יש איזה סגירת חשבונות, נקרא לזה ככה, בין המועדונים. כן, יש חשבון פתוח, ויכול להיות שהחשבון הזה יסגר עם בוזגלו. אתה יודע, נחמני, בין מסחר, בין מכבי חיפה למכבי תל אביב, בין מכבי תל אביב לבאר שבע, כל המשולש הזה הוא מאוד מאוד קשה. זה שוק שהוא מאוד מאוד קשה, ושוק שמאוד מאוד קשה לפרוץ אותו. שנים לא היה כזה שוק בכדורגל הישראלי. נכון? אתה יודע למה שההיצע הוא נמוך. אני חייב גם להגיד לכם משהו. אומרים חוק... ובוא נניח שהם פנו לטובי ההתאחדות לכדורגל, והוא העמיד את מכבי חיפה לדין. אין אנשה בזה, אין אנשה בזה. 5,000 שקל קנס. Okay. עזוב, זה שטויות. ועד עכשיו אני מחפש את הקנס שבאר שבע צריכים לשלם על יובל שבתאי שפנו אליו לפני. Okay. הם שילמו משהו. בשביל דברים כאלו צריך להוכיח אותם, אתה יודע. זה לא מספיק שמישהו אומר בתקשורת מה שאומר. אבל למען ההגינות יאמר שאם מה שאמר ליאב לגבי הפועל באר שבע, והפועל באר שבע שחררו הודעה שהמסע ומתן עם השחקן לא צלח, ורק אחרי זה, חד משמעית. ורק אחרי זה מכבי חיפה פנתה לשחקן, אני לא רואה בזה שום מילה. למכבי חיפה יש יועץ משפטי מוכשר מאוד ומנוסה, את כולם מכירים אותו. אבל הוא אמר את זה יעקב, הוא אמר כאן, יש כאן תורן חדש, אנחנו לא עוברים על החוק החדש, אבל תשמע, אבל אם ליאב אומר כמו שבאר שבע הודיעו, אז הוא יכול להיות את המסע ומתן, מה זה זכותו? חד משמעית, גדי, הודעה רשמית. זה יצא בהודעה רשמית של הפועל באר שבע, יממה אחרי שהשיחות החלו, יצאה הודעה שהכל התפוצץ והדרישות היו לא הגיוניות, ושמאור בוזגלו, הוא יהיה שחקן הפועל באר שבע עד סוף השנה, השתמשו בו מקצועית, אבל לא מעבר לזה. אני רק רוצה משהו אחד לגבי הכסף. השתמשו בו מקצועית ולא מעבר לזה, זו הודעה, מה אנחנו כאן? אני רוצה רק לנפץ איזה מיתוס אחד לגבי הכסף. מכבי חיפה השקיע המון המון כסף בשנים האחרונות, שאף אחד לא יחשוב שאלונה השקיע יותר מיאנקלי, יאנקלי השקיע הרבה יותר ממנה. העניין הוא שהכסף הושקע בצורה לא נכונה, כי לא רצו לתת לכוכב אחד הרבה, ואני אומר, עדיף להביא אחד ולתת לו הרבה, במקום לתת לארבעה, 200, תן לאחד 800, ותעשה, ותעבה עם הנוער, אין בעיה. זה לא מדויק מה שאתה אומר, כי היום יש הרבה כוכבים שמרוויחים הרבה, במכבי חיפה. עדיין, אבל זה לא הסכומים של השוברי שוויון, הממוצע הוא 300, 350, זה לא 600 ולא 700, אבל אם אתה מביא שחקן אחד או שניים, שאתה יודע שהם יכולים לעשות את ההבדל חד משמעי, בין עונה שהיא כישלון למקום רביעי חמישי, לבין עונה, אני לא אומר אליפות, ריצה לאליפות, תביא אותם. אבל הערב אני מניח שבבאר שבע שמקבלים כאן את ההודעה הרשמית, כפי שמבשר לנו כאן בספורט ברשת יעקב בוזגלו, כך שהחלו השיחות באופן רשמי עם מכבי חיפה, אז לגבי מאור לעונה הבאה, אני מניח שבבאר שבע הקהל לא יאהב את זה, אני מניח את זה, אבל אין מה לעשות. אני לא בטוח שמאור יחזור שחק העונה בבאר שבע. מה אתה אומר אליאב? אני רק שאלה לניסן, הוא מכיר קצת את הנפשות במערכת. כן. מה קורה אם מגיע שחקן כמו בוזגלו? אני שואל שאלה היפותטית. כן. מקבל 700,000 יורו. זה מה שאמרתי. ואחד אחר מרוויח 400? מה עושה
רוצה עכשיו אלירן עטר. אח שלי, בוא נגיד לך משהו בנושא של רדיו. אחרי, אחרי הפרסומות. אחרי, אני חייב ממקבץ. אחרי. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. מתן מוטוס, סוכנות משנה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. מתן מוטורס, סוכנות משנה... 04-8-550-550 ספורט ברשת, באולפן גדי נס. האמת, אני לא זוכר כל כך הרבה תגובות, חוץ משהיה את הפיתורים בזמנו של רוני לוי והפיתורים של רנה מולינסטיין, אבל הפעם זו בשורה בהחלט משמחת ליועדי מכבי חיפה, מאור בוזגלו באופן רשמית בדרך למועדון לעונה הבאה. הבשורה המשמחת של מכבי חיפה, שמכבי חיפה הולכת על השחקנים החמים בכדורגל. רגע, אבל ליאב נחמן, תחזור על השאלה לנציג הבעלים, בבקשה. אני שואל, אם... באמת מגיע בסוף בוזגלו, בסכומים שאנחנו יודעים שהוא מבקש, אנחנו יודעים שמדובר בסכומים מאוד מאוד גבוהים, 700, 800 אלף יורו. אז אני אענה לך נחמני, מכבי חיפה, אז בוא אני אענה לך, קודם כל בוזגלו, קודם כל בוזגלו בא עם כרטיס ביד, ואתה קונה את הכרטיס שלו, וחלק מהשכר יהיה כרטיס, וחלק מהשכר יהיה מבוסס על שכר משחק. מועדון כדורגל זה לא קיבוץ, לא כולם מרוויחים אותו דבר, גם אני לא שמעתי שטל בן חיים והשחקנים במכבי תל אביב רתנו על זה שרן זהבי קיבל פי 4 ופי 5 יותר מהם. אז יש במועדון כדורגל היררכיה, גם מסי מרוויח בברצלונה פי 50 יותר או פי 30 מה שמרוויח בוסקץ. נחמני, לכדורגל הישראלי יש כמה שחקנים איכותיים שאתה חייב לשים עליהם את היד. אם אתה רוצה למצוא את ביצת ההפתעה, אם אתה רוצה למצוא את הנפט, אתה צריך להביא אותם. אם אתה רוצה להמשיך לחפש, אז תתקשר לשרצקי שימכור לך עוד פעם את אבו חצרה ואת מתן אוכלן ואת כל אלו, ותגיע לבינוניות. מה, לא היה את ההתלהבות הזה? אבו חצרה בכל תהיה שחקן? אבו חצרה בעיניי הוא שחקן... לא לפגוע, אבל זה העידן שמכבי חיפה הייתה בו, גדי. הוא נתן דוגמה, ניסה נתן דוגמה את ערן זהבי. אני חייב להגיד לכם, ערן זהבי שודרג אחרי שהוא הוכיח את עצמו במכבי תל אביב, ובגלל היכולות שלו, השחקנים שם עשו ארגזים של כסף עם הענקים. בוזגלו לא צריך להוכיח את עצמו, הוא היום השחקן הישראלי. כל שחקן שמגיע למכבי חיפה צריך להוכיח את עצמו. בכדורגל הישראלי. ואני גם לא בטוח, דרך אגב, אני חייב להגיד לך שהיום, בחמש שנים האחרונות, גם אם היית מביא את מסי, אני לא בטוח אם הוא היה מצליח במכבי חיפה. זה ראייה אחרת, כי היה פה... אז אי אפשר לדעת מה יהיה. כולנו מחכים לטוב, כולנו מצפים לטוב, כולנו רוצים... הבעיה היא במכבי חיפה שבשנים האחרונות לא התחרו עם באר שבע ומכבי תל אביב על השחקנים המובילים, ונתנו להם מראש לקחת אותם. עכשיו מתחילה להשתנה הגישה. אם יש שינוי גישה, יפה. אז זה הנקודה החשובה. זה מה שאני אמרתי, עצם זה שמכבי חיפה הולכת על סוג הזה של שחקן, זה אומר שיש שינוי גישה. שינוי גישה, די עם הבינוניות, מספיק עם הבינוניות. נמאס לנו להיות בינוניים. אנחנו רוצים להצליח. אז הנה, ההודעה, וכמובן... מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה עוד עונה דשדוש. זה המועדון הכי גדול בכדורגל הישראלי. את השני שומע עודים של באר שבע, שמשווים את מועדון כדורגל באר שבע למועדון כדורגל מכבי חיפה? באמת, נו, איפה הגיעו? אז לקחו עונה אחת אליפות. אתה יכול להשוות את עצמך למכבי חיפה, ש-30 שנה שולט בכדורגל הישראלי, בגלל איזו עונת הבלחה אחת, לבוא ולהשוות את המועדונים בכלל? כן, אבל לבוא ולהגיד גם עונת הבלחה אחת, זה גם לא איזה... נחמני, עם כל הכבוד, מועדון כדורגל באר שבע, צריך עוד לחצות את המדבר, עוד הרבה הרבה הרבה, בשביל להזכיר את עצמו באותה נשימה, כמו מועדון כדורגל מכבי חיפה, עם כל העונה באירופה ועם כל ההצלחה. שרצה עונה רביעית ברציפות. בסדר, אבל עדיין. אז זה לא הבלחה חד פעמית. מכבי חיפה לא יכולה להרשות לעצמה להיות מחוץ לפריים עוד שנה. אתה נותן לו לשמוע, כן, מה אתה אומר לי אב? אני אומר, הבלחה חד פעמית,
תעמיד, אני, זה אולי האליפות, אבל קבוצה שרצה 4 שנים, מקומות 1-2, זה לא הבלחה חד. אף אחד לא זוכר את ה... למרות שארונוביץ' יאללה, בוא נסיים, עזוב, הביטוחים האלה מיותרים. הכותרת המרכזית, כמובן, הערב, בלעדי, כפי ש... איך אומרים לי, אף, תמיד עם ה... זה... פרסום ראשון. פרסום ראשון, הרפלו, זה... כמובן, פרסום ראשון כאן, בלעדי, איך שתקראו לזה, יעקב בוזגלו מבשר כאן לראשונה הערב, החלו באופן רשמי השיחות עם מכבי חיפה לעונה הבאה, ואני כבר קורא לו עדי מכבי חיפה, זו ההזדמנות שלכם, רוצו לקנות מנויים, כל המקדים זוכה, כך צריך להגיד. אז אליאב נחמן, ישראל היום, תודה רבה, ובהצלחה לבאר שבע ערב, לא, לא, זה ביתר ראשון. לא, יאללה, ביתר! לא, לא, ביתר, שכחתי, לא, לא. ביתר, ביתר. סלח לי, אליאב, אל תיכף. איך ביתר? ביתר. אנחנו ביתר, מה למה? אבל אנחנו רוצים את המקום הרביעי, מה ביתר? אנחנו פה תוכנית של חיפה, קדי, מה זה? אה, אז זה תיקו! מה אתה עליכם? רוצים את המקום הרביעי, יאללה, שבע! ואנחנו לא אוהבים את מכבי תל אביב! הוא אוהב את ביתר! אני יש לי אינטרס, אתה רוצה לנסוע ל... אתה רוצה לנסוע לאירופה או אתה רוצה לנסוע? לאן אתה רוצה לנסוע? לספרד! אז מה? אז אנחנו צריכים שבאר שבע ינצחו. קליאב! מאז אלצבורג ראה לנו איזה טיול. אז זהו, אל תצלחת. צודק, אנחנו עם ניסן, יאללה. טוב, יאללה. יאללה ביתר. אז תודה רבה לך, אליאב נחמן, ישראל היום להשתמע. ואתה יודע מה, מכבי חיפה תהיה באירופה. וגם מכבי תל אביב לא תיקח חליפות. גם טוב. לא, זה לא אכפת לי. לא אכפת, אני לא אכפת. לאוהדי מכבי חיפה זה אכפת. אבל עכשיו אחרי מה שקרה, כן, אכפת לי. תמיד זה ככה, אוהדי מכבי חיפה. הנה, אני איתכם, אני זורם איתך. מה אתה רוצה? זורם איתך. אני היום באווירה טובה. יפה. תודה רבה לעורך הדין שחר גרינברג. תודה לכם. שהיית איתי כאן. שבוע טוב, חג שמח. חג שמח. תודה רבה לך, ניסן קניאס, לוהט, ותמיד היית ערב. תודה רבה לאווירה מויאל שהיה על ההפקה. ליוני יאני, שהיה לביצוע טכני, ליוני יאני שהיה להפקה כאן באולפני רדיו חיפה, אני מתנצח את עינות פה גם שיהיה פנגלבוים עם אופר אחי ממאמן מכבי חיפה בכדורסל, אבל הערב זה נדחק לפינה אחרי ההודעה הזאת על מאור בוזגלו. חג שמח! ספורט ברשת, בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב קליל, ברקת שבע חיפה, פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. התוכנית שודרה בחסות רכב קליל, מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב קליל, ברקת שבע חיפה, פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק.